שמש לים שוקעת. שם השיר הרוסי, ערבונת ירוקה. מילים, וסילי אלפיורוב. לחן, גריגורי פונומרנקו. גרסה עברית שאיננה תרגום, אפי נצר. השיר המקורי מ-1958 הוא מהסגנון הישן והטוב. שוב, הנערה שבשיר פונה אל העץ, הפעם אל עץ ערבה, בשם החיבה ערבונת, איבושקה ברוסית, בשאלה מה יהיה עם האהבה שלה. ושוב אפי נצר מצליח לשמר את אווירת השיר, למרות שבעוד השיר המקורי מתרחש בזריחה, אצל אפי נצר הוא בשקיעה. נשמע את מיכל טל ואחריה ברוסית נחמה הנדל, ונסיים עם הלהקה שהביאה את השיר הזה לאוזנינו בתחילת שנות ה-60, וולגה. שמש לים שוקעת. שמש לים שוקעת, רוח על צמרות, ומרחוק נשמעת שירה של נשמעת.